שלום לכולם, אני עופר אריאל, Chief Product בביקם, ואני רוצה לספר לכם על עדכון משמעותי שפיגמה, הכלי המדהים לעיצוב ממשקים, שחררו לו מזמן, שנקרא Smart Animate, בעצם תוספת שמאפשרת לנו להוסיף אנימציות אל הפרוטוטייפ שכבר קיים בפיגמה. אז בלי לדבר יותר מדי, בוא פשוט נתחיל ונראה. עשיתי זה כמה הדגמות, אני אסביר לכם גם איך עשיתי אותם, ויאללה, בואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים פה, יש לי שתי כרטיסיות, ומה שרציתי לעשות זה בעצם שיהיה לי סווייפ למחיקה. אז ביצעתי פה גרירה, מאחור יש אנימציית גיף פשוטה, ששמתי על גבי הכרטיסייה, רואים אפשר להחזיר אחורה וקדימה, ובשנייה שאני אעזוב, הכרטיסייה תיעלם, והכרטיסייה השנייה תבוא במקומה. ולחיצה על אנדו, תחזיר את הכל. שוב פעם, גרירה, עזיבה, ממש מגניב. אז בואו נראה איך עשיתי את זה. אז איך בעצם אנחנו משחזרים את מה שעכשיו ראינו? נתחיל בלשכפל את הפריים הזה. נעבור למצב פרוטוטייפ. משהו שפיגמה עכשיו הוסיפו, זה בשביל לתמוך בעצם בסמארט אנימייט. ברגע שאני עובר על אלמנט, אתם רואים שהוא מסומן גם בצד השני. זה בגלל שפיגמה מזהה שזה אותו אלמנט. צריך לקרוא לאלמנטים שאתם רוצים לשנות באותם שמות בשני הפריימים, ככה פיגמה בעצם תדע לקשר ביניהם ולעשות את האנימציה בצורה הטובה ביותר. אז בואו נתחיל. נזיז את הכרטיסייה הזאת הצידה. מראש כבר הכנסתי עיצוב של כרטיסייה שאותה אני רוצה לחשוף מאחורה. ניקח את הכרטיסייה הזו ונחבר אותה אל הפריים הבא. שימו לב, אני מחבר את זה לכל הפריים, לא ספציפית לכרטיסייה. מה שאני עכשיו רוצה לעשות, זה רק שבמצב on drag, זה יקרה, כי בעצם אני מנסה לדמות מצב של swipe. במצב של animation, נבחר ב-smart animate, ככה פיגמה בצורה אוטומטית תדע להנפיש בין זה לזה, וזהו, בואו נראה מה קרה. רואים? אני יכול לחשוף בצורה פשוטה, אבל אני לא יכול להחזיר. סיבה שאני לא יכול להחזיר זה כי לא חיברתי את המצב ההפוך. בעצם לקחת את הפריים הזה, את האלמנט, את הכרטיסייה, ולהחזיר את זה חזרה לפריים הראשוני. גם פה נסמן on drag. ואני יכול להחזיר. מאוד פשוט, מאוד קל ומגניב. נעבור למצב הבא, בעצם שאנחנו מעיפים את הכרטיסייה. נשכפל את הפריים פעם נוספת. את שתי הכרטיסיות אני אעיף מחוץ לפריים, ואת הכרטיסייה הזאת נמקם למעלה. עכשיו, רוצה שזה יקרה בצורה אוטומטית אחרי שעזבתי את הסווייפ כאן. אז נחבר את כל הפריים אל הפריים הבא ונעשה את זה after delay. נעשה delay של חצי שנייה. בואו נראה מה יצא. הופ, אף הכרטיסייה. בשביל שנוכל לחזור למצב הראשי, הוספתי פה איזה משהו נחמד, אנדו קטן, ואותו נחבר אל הפריים הראשי. גם כאן, פעם נבחר ב-on tap, אנחנו רוצים בלחיצה, כמובן smart animate, ובואו נראה מה יצא, נלחץ על אנדו, והכל חוזר חזרה. אז בואו נראה. דרג, אני עוזב עכשיו את העכבר, הופ, קפץ, אנדו. מגניב, קל, פשוט, אפשר לשחק עם זה, ועם יצירתיים אפשר לעשות עם זה עוד המון דברים. מגניב, בואו נראה מה עוד אפשר לעשות. מכירים את הטוגל החמוד והמוכר שיש לנו ב-iOS, אז בואו ניתן לו אנימציה קטנה. נבחר באלמנט, נחבר אותו אל העמוד הבא. נבחר בסמארט אנימייט, און טאפ, איז אין ואוט, סתם שהאנימציה תהיה חלקה ונימה יותר, ואותו דבר גם הפוך. סמארט אנימייט, ובואו נראה מה יצא. הופ.
מגניב. בואו נראה עוד קצת דברים. בואו נראה עוד כמה דברים מגניבים שאפשר לעשות. יש לי פה את אותו כפתור בשתי מצבים שונים. חיברתי את הכפתור במצב פרס, וייל פרסינג. זאת אומרת, במצב שאני לחוץ לעבור לפריים הזה, וכשאני עוזב, לחזור לפריים הקודם. אז בואו נראה איך זה נראה. לחיצה, מכניסה את הכפתור פנימה, עזיבה, מוציאה החוצה, רואים שאני מצא קלה. בואו נשים עוד כמה אלמנטים שהכנתי מראש. רואים, יש לי את החץ הזה, שבמצב הבא הוא מסתובב. התפריט הזה, שלקחתי את הקווים וסובבתי אותם בשביל שהם יהפכו לקווים האלה, וחץ שהגדלתי. בואו נראה איך זה נראה, במצב לחיצה, חץ מסתובב, התפריט המבורגר נהיה חץ שמאלה, והחץ האחרון פשוט גדל. בואו נראה עוד איזה כמה דוגמאות. נסתיר את אלה. בטריה בשתי מצבים. אז יש פה אלמנט, פשוט הגדלתי אותו ושיניתי את הצבע מהמצב הזה לזה, מאוד פשוט, זה היה ככה באדום, הגדלתי עד הסוף, עשיתי אותו ירוק. בוא נראה מה קורה בלחיצה. הופ, בטריה מתמלאה, לוחץ, עוזב. בוא נראה דוגמה אחרונה להיום. קוביה שהזזתי פשוט מצד אחד אל צד שני, אתם רואים שמדובר באותה קוביה, כי ברגע שאני מעביר את העכבר אז יש לי סוג של בורדר שמראה לי פוקוס. אז בואו נראה מה קורה. הופ, היא עוברת מצד לצד. אז אם נשארתם עד עכשיו, אני רוצה לספר לכם על קורס שאני ומיקי צ'רניאק, הבחור השני פה בתמונה, פתחנו. זה קורס דיגיטלי לגמרי שמלמד את פיגמה, קוראים לו What a Figma, זה קורס וידאו על פיגמה למעצבים. אנחנו בעצם מלמדים מאלף עד תף כל מה שצריך לדעת על פיגמה, ממש צוללים לעומק של הפרטים, עם המון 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 טיפים וטריקים שצברנו במשך הרבה הרבה זמן עם עבודה עם פיגמה. הקורס מתאים גם לאנשים שהם פרילנסרים, גם למעצבים שעושים את המעבר מפרינט לדיגיטל, הוא מתאים גם לאנשים שעובדים בחברות גדולות, כי פיגמה היא תוכנה שיתופית שמאוד טובה לעבודה עם צוותים. הקורס הוא דיגיטלי לחלוטין, אתם יכולים לצרוך אותו מתי שאתם רוצים ומאיפה שאתם רוצים, בקצב שלכם, לחזור ולספות שוב ושוב בפרקים. הכל צולם באיכות מאוד טובה, גם סאונד וגם וידאו, לא כמו הסרטון הזה. הסרטון הזה עשיתי אותו מהר בשביל להתקן אתכם על מה שקרה בפיגמה, על הסמארט אנימייט שעכשיו ראיתם. וזהו, אני מקווה שנהנתם, ואם אתם רוצים פרטים נוספים או לרכוש את הקורס, אז יש לכם לינק למטה, ותהנו, להתראות.